ישראל אף על פי שחטא ישראל, ואין יהודי אבוד. איך אמר פעם אחד הגדולים? אין ילד רע, יש ילד שרע לו. כמה זה אמיתי. אין ילד רע, יש ילד שרע לו. פשוט רע לו, אז הוא מתנהג איך שהוא מתנהג. אתה תקלף לו קצת את הקליפה ואתה תגלה למטה, אתה לא תאמין איזה פרי עסיסי ומתוק. אתם לא מאמינים. אני רואה בישיבה אצלי, אני מסתכל, אני רואה אברכים שגדלו אצלי והגיעו בתור פראי אדם שהגורים שלהם גמרו עליהם את כל ספר איוב. גמרו עליהם את כל מגילת איכה. אמרו שהם רעים וחטאים. היום אני רואה מלאכים מהירים. מה, היה מישהו שפשוט שישמע להם וייתן להם כתף ויד תומכת ויראה להם כמה הוא אוהב אותם ויראה להם שהשם אוהב אותם. אתה רואה אותם חביבי צועדים לחיים, אתה רואה? האדם פורח. אתה רואה איך התורה מגדלת אותו. אתה רואה אותו אחד קם, פורס כנפיים לחיים, מתחתן, מקים בית, אישה, ילדים, שתבח שמו לעד. זה יכול להיות זרוק היום בסמים, בכלא, היו בזים לו. למה? על מי ועל מה? מה חטא הנער הזה? מה חטא הילד? לא עשה כלום, מסכן, בסך הכל נכשל. זורקים אבן אחרי הנופל? זורק לו חבל. תן לו יד, דרים אותו. מה אתה בועט בו? הקדוש ברוך הוא מעולם לא בעט במישהו. מעולם הקדוש ברוך הוא לא בעט במישהו. לא דחה אף אחד מלחזור בתשובה. שובו בנים שובבים. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, ממתין ומצפה לכל יהודי באשר יהודי שיהיה הכי רחוק בעולם. תבוא הביתה. הקדוש ברוך הוא ממתין ומצפה להכי רחוקים יותר ממה שממתין לקרובים. שלום שלום, אומרים חז"ל, שלום שלום לרחוק ולקרוב. קודם כל אומר הקדוש ברוך הוא לרחוק, ואחרי זה לקרוב. לא משם בנהגבירה שמביאה שם מחלוקת, יש אחד שאומר רחוק מעבירה, אבל לרחוק! קודם כל אני אומר שלום, אומר שכו לרחוקים, אחרי זה לקרובים, אחרי זה לצדיקים, קודם כל לרשעים.